כנסייה! את מעדיפה אותם ולא יהודים אחים שלך! תתביישי לך! הם מקבלים מיליוני שקלים! כל פעיל שלהם מסתכר באלפי שקלים! בי בי! בי בי! בי בי! בי בי! עוד 5-6 שנים הם ירצו אוטונומיה. כשנגיד להם אין אוטונומיה, שזה חצי מתל אביב, יתחיל גל של פיגועים, חטיפות חיילים יקרים שלנו, אבנים, וכל זה בזכות 56 מיליון שקל שרוצים לתת להם לגידול מחבלים עתידיים. גועל נפש, בוגדים. ואנחנו אומרים שאנחנו מאוד מבינים את הפרויקט של תושבי דרום תל אביב, אבל אנחנו לא בחרנו לחיות שם, הממשלה שלחה אותנו לשם, ואנחנו נמאסנו מהדבר הזה. בסופו של דבר, אנחנו בני אדם, ולא משנה מי אתה מגיע, ולאן אתה רוצה ללכת, ואנחנו חייבים להיות ביחד, ואנחנו אוהבים אתכם, ודי לגירוש, די לגירוש, ותודה רבה.